כתבה מספר שנכתב על ידי אלוהים, במקרה הוא כתב את זה היום בבוקר. איך קוראים לספר? וויינט. זה השם של הספר. אלוהים כתב כתבה בוויינט, אנחנו קוראים, בואו נראה מה נמצא שם. מדור בריאות, ממידה 58. עכשיו זה מבחן בקריאה, אם אני יודע לקרוא בכלל. אולי אני לקחת צריך להכין את הטקסטים, זה מבחן בשפה העברית. במקרה את הכתבה הזאת קראתי. אוקיי, מידה 58, למידה... במקרה קראתי אותה, כן. זה לא מהם, זה אתמול, לא? אין שיעורי הבאים, אתה חייר אותו? עדכון אחרון ב-23. בוא נראה, הנה, פרסום ראשון ב-22. זה כאן כתבה ישנה. טוב, במידה 58 ל-44, כך השיל יאקי 34 קילו מגופו. אוקיי, בוא תקרא את הפסקה הראשונה. אני? אתה. יאקי טורס עשתה כל דיאטה אפשרית, אבל רק כשהגיע למשקל 124 קילו, הבין שמשהו בגישה חייב להשתנות. הייתי על סף התקף לב ופגעתי בזוגיות עם אשתי. הוא אומר, מה גרם לא להצליח? אוקיי, בוא ננתח את זה, בוא ננתח את הכותרת. קודם כל אנחנו נתחיל את הכותרת. אני גאו שקרן. גדול לא רגע. אבל כל דיאטה אפשרית. רגע, אתה עכשיו ניתחת את הכותרת משנה. בוא נתח את הכותרת הראשונה, מידה 58 ל-44. בוא ננסה להבין מה הניסוח הזה אומר, הניסוח מחויב, הניסוח אפשרי, מה המשמעות של הניסוח. לעובדה. אומר, 58, כמו קח את הדרך מפה לאלת. ל-58, ל-44. רש, אתה יכול להביא לי משהו לכתוב עליו? כן, רציתי לקרוא אותך היום... אני שמח מאוד. אבל אירוע פשוט. אני עוד יותר שמח. אז אני אכתוב ולמחוק שאני עוד יותר שמח. תביא משהו. מה אתה רוצה עכשיו? ספר, ספר. משהו לשים עליו. אוקיי. קודם כל יש פה הקצנה. העונה למשוך את הבן אדם למידה. בוא נראה. ממידה 58 ל-44. קודם כל זה עובדה, לא? קודם כל זה עובדה. קודם כל, השאלה אם באמת זאת האמת, שבאמת הוא לבש 58. 58, אתה מדבר פה על 12 מיטות קדימה, לא? תביא לי נייר משם. סתם, פה. 42. נייר אחד. מה? 14. סוף נייר? טוב, תהיו מרוכזים. זה עולה 2-2, לא? הלאה, ככה שהיה כ-34 קילו מגופו. אוקיי, בואו נחשוב. המילה השיל. קודם כל, תראו. קודם כל, זה אחד גם יכלו לכתוב הפוך. כך השיל יאקי 34 מגופו, ומידה 58 ל-44, נכון? אז למה דווקא ככה? כי זה לתפוס את העין. 58 ל-44, אז כל אנשים, רק שנייה, נגדה כאותי. אתה חושב? אתה צריכה יותר 34, אתה לא אומר לי כלום. כלום? כלום לא אומר לך? אני צריכה לי לחשוב על זה. 34 זה מידה כאילו שזה לא בקטגוריה שלה. אני? לא מכירה לי, לא מכירה את המספר, היא לא מהעולם. טוב, בואו נחשוב, ממידה 58 ל-44, קודם כל, ההיגיון אומר שמי שכתב את זה חשב... קודם כל, חברים, תתרכזו, קודם כל, מי שכתב את זה חשב שממידה 58 ל-44 זה יותר דרמטי משיל יאקי 34 קילו מגופו, זה הגיוני? כן. הוא הציג את זה קודם כל ככה, זה עזור. הוא רוצה להיות מיוחד. לא, יכול להיות, לא מחויב. יכול להיות שגם באופן סתמי. זה עדיין סתמי. יכול להיות שזה סתמי, ואנחנו מניחים שזה לא סתמי. אבל המקום שזה לא סתמי. מה? אולי הדרוקית נבנה דווקא... לא. בן אדם בוחר לקרוא כותרת, בן אדם בוחר לקרוא כתבה לפי, קודם כל, לפי הכותרת הראשית של הטקסט. אז במידה 58 ל-44, זאת אומרת שהייתה פה איזו הנחת עבודה שאומרת שזה ימשוך את הבן אדם יותר מאשר ירד במשקל 34 קילו. יכול להיות שזה מקביל אחד לשני? זה מבחינת ה... לא בעצמי. יכול להיות גם שהורים 34 קילו, כל כך הרבה מספרים על זה. לא בעצמי. אז אנחנו נעשה משהו שונה, כאילו שנמשוך, נגיד 58 ל-44 ו-34. אני לפי דעתי... הוא נותן פה עובדתי, בין 58 ל-44, הוא נותן עובדה שהוא ירד. אבל יכול להגיד, ירד 34 קילו, למה צריך להגיד 58 ל-44? זה דבר שהוא מקבע אותו.
הוא דבר שהוא... רוב האנשים הם 44, מה האנשים? לא, לא שייך ל-44. אני 48. זה משהו קטן. לא, מעניין המעבר הזה, ודאי מה היה אותי בקטע פה, מה היה את העניין הזה, למה הוא התחיל לדבר? כי יש פה שתי מידות. נכון. יש מידה של קילו, ויש את המידה של הרוחב כל הזה. של המידה. למה זה עושה הרושם, עושה הרושם שזה שכתב, המידה הזאת של הרוחב הזה, היא יותר חזקה עבורו. לפי מה שאני מבין, לפי מה שאני חושב, המילה 58 היא לא, כאילו היא קונטרסט שאף אחד לא חושב עליה. זאת אומרת, להגיד ירד 34 קילו, בסדר, על זה שמענו, אבל מישהו מידה 58? מי מידה 58? איפה? זה כבר לא משנה מה הוא ירד מלא, 58? איך נגיע לזה? אז אתה כאילו יותר מושך, המידה 58 הזה. זה כאילו משהו שהוא לא קשור אליך. ירד 34 קילו, אתה אומר בסדר, זה ירד 20, 30, אבל המספר של ה-58 זה כאילו נשמע כמשהו שהוא מאוד ביזרי. כאילו זה אקספשן, זה לא סתם... אתה יודע מה אני חושב גם כן? אוקיי. אני חושב שאם הוא היה עושה את הקונטרסט בין המשקלים, זה היה פחות חזק אולי במידות. עוד פעם, אם? אם הוא היה עושה את זה, את הקונטרסט בין המשקלים, יכול להיות שזה היה הרבה פחות אטרקטיבי אולי מהמידות עצמם. תסביר מה אמרת, אבל קודם כל תסביר מה אמרת. רגע, מה אמר בכלל? אני אחרי מה אומר, מ-90 קילו ל-60 קילו זה 10. המידות כנראה... אבל בואו תסתכלו על עוד משהו מאוד יפה שיש פה. מאוד יפה. במידה 58 ל-44, הוא בעצם מעביר לך מסר באמצעות הצגת שני נתונים, שהחישוב שלהם הוא יוצר משמעות עבורך. אבל לשיל 34 קילו מגופו, הוא כאילו נותן לך את האינפורמציה עצמה. זאת אומרת, הוא יכל להגיד, ירד 14 מידות, ויכל להגיד, תסתכלו, ממידה 58 ל-44, כמה מידות הוא ירד? 14, זה 6 מידות. 8 ועוד 6. לא, אבל זה עולה 2 מידות. אני יודע, לחלק ל-2, נכון. 7 מידות. אז הוא יכל להגיד, אבל תסתכלו משהו יפה. על המידות, הוא יכל להגיד, ירד 7 מידות, והשאיר 34 קילו מגופו. כן, אבל אין איזה אפקט, 7 מידות, איזה, אתה רוצה להוציא... נותן לבן אדם לחשוב, ביקור אתה רוצה לבן אדם גוף בפנים. כן, לא, אבל אני אומר, תראו את היופי שבדבר... לא, אבל תראו את היופי שבדבר, שבמידה 58 ל-44, הוא יכל... תראו, יש לנו פה שתי אינפורמציות. אינפורמציה, זה עובד ככה, קודם כל, כמה הוא ירד במידות, של הביגוד, כמה הוא ירד במשקל של הגוף. עכשיו, כמה הוא ירד במשקל של הגוף, את אותו אינפורמציה אפשר להעביר בשתי דרכים. דרך אחת להגיד לך, הוא ירד X, דרך שנייה להגיד לך, הוא עבר מ-X ל-Y, ועכשיו חשב לבד כמה הוא ירד. עכשיו, רגע. בוא נחשוב על זה. עכשיו, לגבי המשקל, הוא אמר לך ירד, זה מה שהוא ירד. הוא לא אמר לך ירד מ-124, ל-90. הוא לא אמר לך ירד מ-124 ל-90. דרך אגב, יש בזה גם עוד סיבה אולי, כי 90 זה נחשב הרבה. מה נגיד, ירד ל-90 קילו אחרי דיאטה? אז מה, זה נאמר, צריך לדמות ממנו. אחרי הדיאטה שלו הוא עוד שמן. למרות שבאמת יאקי הזה, במשך הכתבה יאקי אמר שהוא באמת רוצה להמשיך לרדת. אז זה כאילו לא נחשב הישג. אז על המשקל, הוא אומר, אם אני אגיד ירד מ-124 ל-90, הוא יצא חייב ללכת לעשות דיאטה. אז אמרו, טוב, בוא נגיד ירד 34, 34 זה נשמע המון. כי לך תדע, מאיפה הוא ירד לאיפה. אבל לגבי המידות, רגע, אז קודם כל בעצם זה אומר שלגבי המשקל, לא היה הגיוני שהוא יגיד לך ירד מלא. נכון? קודם כל לא היה הגיוני. עכשיו, השאלה היא, זאת אומרת שהמשקל יותר הגיוני שהוא יגיד לך כמה הוא ירד. עכשיו, השאלה היא, מבחינת המידות של הביגוד, האם גם שם יש איזה יתרונות וחסרונות להציג את המ-ועד, או להציג את ה... דרך אגב, זה גם כן יפה, כי אם הוא אומר ירד 7 מידות, זה יותר קטן מאשר מירד מ-58 ל-44. שבע מידות, אתה צריך עכשיו להבין במידות, להבין בזה. עכשיו, 58, אתה בדרך כלל... חוץ מזה, זה גם נשמע יותר מידות, כי מ-58 ל-44, מספרית זה יותר הרבה מ-7 מידות. קפץ לי עוד משהו. ויש עוד סיבה, כי 7 מידות, המספר 7 הוא מספר קטן. אפילו 14 מידות זה מספר קטן, גם מי בודק לפי שומן לפי מידות.
אבל מידה 58, 58 זה נשמע כאילו... סוף העולם סטנדר. מידה 58. למרות שיש פה אולי עוד סוג של מניפולציה, כי המספר 58 מתחבר לך אסוציאטיבית אולי כמה משקל הוא ירד. המשקל 58, כאילו מידה 58 או 58 קילו? כן. ב-44 זה נשמע קצת. ממזרים כזה. כן. ממזרים כזה. גם 44 זה נשמע... מי? נשמע מספר טוב. 16 או 16? לא, זה גם כן לא משנה בכלל, כי זה... זה לא אומר כלום, כי מידות של מי, מידות של מה? היום תחלו, תלו באיזה לפי איזה בגדים אתה לובש. זה מה שחשבתי פה? 90 קילו ו-44 זה לא מסתדר, זה. 90 קילו ו-44 זה לא נשמע כאילו. לא, מה לא אמר הקילו? דרך אגב, אם היית קורא את התגובות, למטה, אני כבר קראתי גם את התגובות. אם היית קורא, באמת, אנשים באמת, היה להם שאלות, איך יכול להיות מידה 58 ו-44 זה לא מסתדר במשקלים? תסתכל בתגובות. כאילו כל מידה זה 4 קילו שהוא אומר. מה היה 46, אז איך זה הגיע לי? אני קורא כתבה, אני קורא את התגובות. בפקים. כן, אפשר לקרוא. זה הכי מעניין. ללמוד. מה אמרו, מה חשבו, מה לעשות? טוב, עכשיו בואו תסתכלו עוד משהו מעניין. אוקיי, כך השיל, המילה השיל. אוקיי, כך השיל. למה לא הוריד? הוריד, אומרים ירד במשקל, 34 קילו. למה אמרו השיל? השיל. מה זה השיל? השיל, בקלות. בקלות, בקלות, כך הוא השיל. אבל לא משנה, אוקיי. כאילו... לא קרה כלום. אה? כאילו הוריד את התיק. כן, הוריד את התיק. לא, השיל זה במובן הקל, השיל זה קל, לא אמרו ככה הוריד, השיל, השיל זה, יש, מה, איפה משנה השיל? נכון, נחש הוא נגיד משיל את אורו. תשמע משהו מצחיק אולי, אני חושב, קפץ לי, שבן אדם שקודם כל, שהוא קופץ, כאילו, שהוא כותב קודם כל על המידות, נראה לי שזה מספר על הבן אדם עצמו שכתב את זה. כאילו, חשוב לו העניין הזה של ה... לא מחויב, לא מחויב. ואם זאת בחורה בכלל, מה אתה יודע? עוד יותר. יכול להיות, גם יכול להיות. הוא אומר, יכול להיות שזו, שמי ששם את הכתבה הזו, או את העורך, זה לירון סיני. לא משנה, יכול להיות לא משנה, יכול להיות שמי שכתב את זה יותר חשוב לו בראש המידות מאשר ה... כן, מי שקורא לזה היה פעם מעצב עצמה או משהו. הוא מסתכל על זה. יכול להיות. זה גם כבר 3 שנים להשיל. טוב, תסתכלו רגע, תסתכלו על המילה השיל. תסתכלו על המילה השיל. מה משמעות המילה השיל? קל. בקלות, אבל עוד משהו מעניין. תראו, השיל 34 קילו מגופו. מה זה מגופו? משקל גופו. נכון. נכון? מה זה השיל 34 קילו מגופו? מגופו, כאילו, הוא מקדש את הגוף. איך זה? זה שאיך השיל מגופו. מה, לקחת תח, זה רק? מה? אתה יכול לתת לך גם סוג של העברה במילימטרים, למה הוא מתקדם? צריך לתת לך את הדמיונות שלך לעבוד. לא, בסדר, אבל אם אתה תפתח כתבות אחרות, אתה תראה כתוב מה משקל גופו, מה זה מגופו. בוא ננסה להבין מה המשמעות שהוא אומר השיל 34 קילו מגופו, והשיל 34 קילו ממשקל גופו. גופו זה כאילו, ואדם כאילו מזוהה עם הגוף שלו כזה, אתה יודע, כאילו גופו, בום. איך אתה חווה את הטקסט? אם היה כתוב השיל, כך השיל יקי 34 קילו ממשקל גופו. לא כתוב ממשקל גופו, כתוב מגופו. מגופו יותר חזק. איך אתה חושב? יותר חזק. רגע, למה מגופו? גופו, הגוף, גופו. אה, מדבר עכשיו באחדות איתו. ממשקל גופו, טוב, נו. משקל גופו, כאילו... זה לא קשור אליו, זה כאילו פחות קשור אליו. כן, פחות, כי יש עוד משהו. גופו זה... במשקל גופו זה לא הוא, זה המשקל של גופו. אז הוא השיל אותו, בסדר, נו, השיל אותו, יאללה, זה לא אתה. מגופו, ממנו, מעצמו, שזה היה דבוק אליו, הוא השיל. עשה מבשרים. כן, הוא השיל. וגם שהוא אומר גופו, הוא מראה לך כמה שזה חשוב לו גם. גופו. למי חשוב? לכותב? ליאקי? גם לבעל הטקסט. לא, אבל זה רק ניסוח של כותבת. מה חשוב למי? אבל שים לב שיש פה כאילו הרבה, כאילו שלוש בזן כזה. מידת גופו 58 ל-44, כך השיל, כאילו קל, אתה יודע, התנחת, 34 גופו. כן, יש פה,
יש כאילו לו... משקל קל, משקל כבד, משקל קל, משקל כבד. דרמטיזציה. חזק, את נחת. חזק, חזק. חזק לכיוון ההפוך, זה לא נחת. לא, בסדר, אני... כן, לא משנה. טוב. אבל מה שהיה פה משהו מעניין, שאם הוא אומר במשקל גופו, במשקל גופו זה נשמע שיותר קל להשאיר במשקל גופו מאשר מגופו. ריכוז. הלאה. אוקיי, יקי טורס הזה ניסה כל דיאטה אפשרית. שקרה, נכנסת לקח. גם לקח יש משמעות. ככה, בואו אני אלמד לכם איך. לא, אבל זה מעניין אותי למה מגופו... רגע. כך השיל יקי 34 כאילו מגופו. המילה כך, מה היא בעצם אומרת? היא מגרה אותך לקרוא את המשך הטקסט. כך. איך? כך. המילה כך, זה ברור, אבל בוא נחדד את זה. המילה כך, היא בעצם עוטפת בתוכה אמונה. אני אומר לך, כך הוא עשה את זה, זה כאילו... רגע, מה, אני שאלתי בכלל איך הוא עשה את זה? שאומר לך, בוא נגיד, הוא אומר, ככה זה קרה, את אומר, רגע, כך, זה עונה לי לשאלה איך. זה כאילו דחף לך את השאלה איך, תוך כדי שהוא אומר לך את התשובה כך. כך, כשאתה אומר כך, כאילו... אני אתן לך דוגמה, רגע, בוא ניתן דוגמה, נגיד שהוא אומר, למידה 58 ל-48, השיל יחי, אם הוא אומר, תסתכלו. למידה 58 ל-44, השיל יקי 34 קילו מגופו. אוקיי, סיימנו לקרוא את הכתבה. ואז שהוא אומר לך, ככה השיל יקי 34 קילו מגופו, הוא כאילו אומר לך, עכשיו אני אתן לך הסבר איך זה קרה. ואז בעצם הוא גורם לך לחשוב שאתה בכלל שאלת אותו איך זה קרה. כמו שאתה הוא יצר אצלך את השאלה. ציפייה. כי אם הוא היה אומר, ממידה 58 ל-44, השיל יקי 34 קילו מגופו, אתה יכול לשים נקודה, בוא נעבור לכתבה הבאה. אבל הוא אומר לך, ככה השיל יקי 34 קילו מגופו, כדי להגיד לך, אני עכשיו מתחיל לספר לך סיפור, אבל שומע לך, אני מתחיל לספר לך סיפור, הוא בעצם אומר לך, אתה שאלת אותי שאלה. נכון שאתה רוצה לדעת איך? הוא גילה אותך בשאלה שהוא המציא לך. כן, לא, אבל בניסוח, בכך, זה כאילו תשובה לשאלה. הלאה, אז יקי טורס הזה ניסה כל דיאטה אפשרית. אז יש פה שתי הקצנות. מה שתי הקצנות? איפה שתי הקצנות? ניסה כל דיאטה אפשרית. כל דיאטה אפשרית. לא, איפה שתי הקצנות? חוץ מלהפסיק לאכול. הוא גם ניסה להפסיק לאכול לפי שיטה דיאטה מסוימת. לא, יש פה גם עוד איזה משהו שנקרא את ההמשך. הוא ניסה את כל הדיאטות. טוב, טוב, זה כבר אנחנו הבאנו, זה כבר הבאנו, כי אם הוא ניסה הכל, אז איך זה עבר? לא, לא, הוא ניסה את כולם, אבל רק כשהוא הגיע ל-124, פתח הדלת, לא, איזה דיאטה עזרה. כשאתה אומר, יש דיאטה שאתה צריך להגיע ל-124, ואז זה עוזר. אם לא הגעת ל-124 קילו, זה לא עובד. יאללה שוב. כן, למרות שגם, אוקיי. אבל בואו תתרכזו, ברמת הניסוח. יש פה שתי הקצנות, אחד באפשרית ואחד בזה. מה מקצין יותר באפשרי או בכל? בכל השנייה לא הבנתי. יקי טורס ניסה כל דיאטה אפשרית. כל. זאת הקצנה אחת. מחזק את הכל. רגע, אחד אחד. מה את אומרת? זאת הקצנה אחת, אבל איפה השנייה? המילה כל, המילה אפשרית. אוקיי, סבור. כל זה הכל. מה מקצין יותר? אפשרי, רק מה שאפשרי. מקצין יותר. הכל זה גם מה שלא אפשרי. כל זה מחזק. מה ההבדל בין... בוא נחשוב. מה ההבדל בין, תראו, יש יקי ניסה דיאטות אפשריות, יש יקי ניסה כל דיאטה, ויש יקי ניסה דיאטה. יקי ניסה דיאטה זה הכי חלש. יקי ניסה מספר דיאטות זה הכי חלש. לא. יקי ניסה דיאטה זה חלש. יקי ניסה מספר דיאטות יותר חזק. עכשיו יש לנו שתיים. ניסה את כל הדיאטות זה הכי חזק. לא, כל דיאטה אפשרית זה הכי חלש. ניסה זה ברור, זה ברור. אני רק מנסה לחשוב. מה ההבדל בין כל דיאטה לכל דיאטה? יפה, קודם כל מה ההבדל מכל דיאטה לכל דיאטה אפשרית? מה ההבדל? שכל דיאטה זה כל דיאטה גם שהיא לא אפשרית? יש משהו לא לא, תחשבי, מה זה פוטנציאל, לא? מה זה כל דיאטה אפשרית? לא כל דיאטה שקיימת, אלא כל דיאטה אפשרית. את הפוטנציאל? לא תגיד לי כל דיאטה שאתה מכיר. כל הדיאטות האפשריות, יש בסין איזה דיאטה? גם אותה הוא ניסה. אבל
אומרת, הוא לא ניסה, הוא לא ניסה רק כל, אתה אומר, נגיד, ניסה כל דיאטה, כאילו הוא פתח 1-4, ניסה את כל הדיאטות, לא עבד לו. ואז הוא גילה איזה דיאטה מסין. לא, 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 לא. הוא ניסה כל דיאטה אפשרית. לא משנה איזה דיאטה, ניסה. איזה אפשרית, יש דיאטה כזאת, הוא ניסה אותה. את כל האפשרויות. הוא ניסה גם דיאטה לב שבור. יש. בקטע, למה? כי מצד ה... מצד ה... כאילו כל דיאטה אפשרית, כאילו הוא מדבר על גם על העתיד, גם על העבר, וגם עוד כאילו זה סוגר את כל ה... את כל הזמנים. זאת אומרת אפשרית, אתה סוגר את כל הזמנים. כל האופציות. המילה כל היא מקיף, והמילה אפשרי היא לא מקיפה, אבל היא מוסיפה את הפוטנציאל. כל דיאטה אפשרית פירושו תקיף את כל הפוטנציאל. לא רק תקיף את כל מה שיש, אלא תקיף את כל הפוטנציאל של היש. כל כאילו זה כל מה שאפשר. כל זה מקיף. כל זה מקיף. כל פירושו הכללה, מקיף. הכללה, מקיף. אפשרי זה לא מקיף, אפשרי זה הגדרה. זאת אומרת, זה תוספת. לא רק כל מה שיש, אלא כל מה שיכול להיות. כל זה מקיף. לא, אבל האפשרי זה לא הכללה. אפשרי הכוונה זה תוספת. זה שדרוג של המילה כל. כן, לא, אבל זה חידוד מאוד ספציפי. אפשרי, לא לחיזוק. לא כתוב כל דיאטה שקיימת. מה ההבדל בין... למה לא כתוב? יאקי טורס ניסה כל דיאטה שקיימת. מה ההבדל? יאקי טורס ניסה כל דיאטה אפשרית. מה יותר חזק? כל דיאטה קיימת או כל דיאטה בעולם או כל דיאטה אפשרית? זה הפוטנציאל קיימת כאילו בפועל. יותר קיצוני זה כל דיאטה אפשרית. כל דיאטה אפשרית זה יותר קיצוני. נכון, כי כל דיאטה קיימת. זה מה שקיים בפועל. נכון, אבל כל דיאטה אפשרית. בעוד 100 שנה ימצאו דיאטה, זה אפשרי, ניסה אותה. גם בחלל יש שם איזה כוכב שיש לנו דיאטה, גם ניסה. אבל, רק כשהגיע למשקל 124 קילו, הבין שמשהו בגישה חייב להשתנות. מה זה בעצם אומר? זה אומר שמבחינתו, כל דיאטה אפשרית לא כוללת דיאטות שקשורות לשינוי גישה. כן. זה קודם כל הפירוש הפשוט. כלומר שדיאטה זה לא שינוי גישה. כן. דיאטה זה לא גישה. או ששינוי גישה זה לא נקרא דיאטה. או שהוא עשה פעולות. או שהכוונה היא שאצלו, כשהוא אמר כל דיאטה אפשרית, הכוונה כל דיאטה אפשרית שקשורה לשינוי הרגלי אכילה ולא קשורה לשינוי גישה. לא, אבל כשאני שומע את זה ליצנות משהו. אבל זה ברור שזה רצינות. לא, עכשיו... אתה אומר, אם ניסית כל דיאטה אפשרית, אז אתה לא יכול לרזור את זה. מה זה דיאטה לא גישה? מה זה דיאטה לא גישה? לא משנה, נו, זה כתב בוויינט, זה לא אלוהים כתב, זה עורך בוויינט כתב. זה היה אחד שם גבול מסדורת, טוב, אז בואו מה אתם רואים פה, אבל רק, מה זה רק? רק כשהגיע. רק כשהגיע. חיוב. רק? יכול להיות אבל כשהגיע למשקל 124 קילו, אז זה אבל רק כשהגיע. זאת אומרת, המשקל פה משחק תפקיד חשוב מאוד בהבנה. דרך אגב, אתה קראת את הכתבה הזאת קודם? לא. אז זה לא המשקל. לא, אני אסביר לך מה כתוב. מה שכתוב שכשהוא הגיע למשקל 24 קילו, קרה לו משהו שגרם לכך שהוא יבין שהוא צריך לשנות את הגישה. זה לא בגלל המשקל, לא המספר. בגלל שהוא ראה שהוא הולך לקבל התקף לב וכאלה. לא, בגלל שהוא ראה שאשתו הולך לעזור אותו. הנגזרות של המשקל. לא, זה בגלל התקף לב. תכף ננתח גם את זה, בגלל מה. טוב, מה זה אומר המילה רק? אבל רק כשהגיע למשקל 24 קילו, הבין שמשהו בגישה חמישה. מה זה מחדד מה זה מחדד בחוויה של הקורא המילה רק? את המשמעות של הגישה. בוא נשאל את השאלה עוד פעם. אם היה כתוב, אני אשאל את השאלה עוד פעם. אם היה כתוב אבל, כשהגיע למשקל 124 קילו, הבין שמשהו בגישה חייב להשתנות. עכשיו כתוב, אבל רק כשהגיע למשקל 24 קילו. את המשמעות של הכובד, של המשקל. עוד פעם. רגע, קודם כל שהבינו את השאלה. השאלה שלי, כשאתה קורא את הטקסט ויש לו את המילה רק, או אין לו את המילה רק, כיצד זה משפיע על החוויה שלך את הטקסט? זה מגביל.
מגביר את הפוקוס על המשקל, כאילו זה מחזק את הקטע של המשקל. רגע, אחד אחד, היא מסבירה משהו. מה את אומרת? רק כשהוא הגיע למשקל כל כך, כאילו כל כך גדול, אז קרה שינוי. ואם היה כתוב אבל כשהגיע למשקל? אז זה היה פחות דרסטי, כאילו פחות המשקל, כאילו היה נראה פחות כבד. תסבירי, את לא מסבירה טוב. כאילו, הרק, אני חושבת, מחזק את, את המשמעות של המשקל שהוא הגיע אליו. מה זאת אומרת, מחזק את המשמעות? מקצין אותו. מקצין את ה... קודם כל, כשכתוב רק, זה אומר שזה סיבתי ולא אקראי. כמו דבר שמקורד משהו. רגע, זה סוג של סיבתי ולא אקראי. יש, תראו, הוא ניסה כל דיאטה, וכשהוא הגיע ל-24 קילו, הוא פתאום גילה עוד דיאטה. זה מקצה את הגילוי. אקראי. דברים לך, רק כשהוא הגיע, זאת אומרת, זה מה שנקרא תנאי מחייב. צורך העניין, מה זאת אומרת תנאי מחייב? שרק ההגעה שלו ל-120 קילו, 124 קילו, רק היא... אפשרה לו להגיע לזה. אני הרגש... שזה דרך אגב משהו שהוא לא נכון דרך אגב, מבחינת הכתבה עצמה. כי זה לא ה-124 קילו, זה ההתקף לב ואשתו. נכון. נכון, כן, גם... זה משהו שהביא לו. אבל זה אנחנו עדיין לא יודעים, רק בעל המשפט. אבל אני משנה לך את זה בצורה כזאת בלי לפענח לך. אבל אני אומר לך שתדע שהמילה רק... אבל מצד שני זה כשהוא הגיע ל-124 קילו, אז קרה משהו ש... רק שהגיע לפני התקף לב, הוא הבין. לא, חייב אותו. נכון, שזה היה יותר אמיתי. אז זה מוש. אפשר להגיד משהו לגבי זה. אני חווה פה, כאילו, הדגשה של עיכוב. כאילו, יש לפני ויש אחרי. יש לפני שגילו, לפני הגילוי. לפני ההתגלות. זה כאילו ליצור דרמה סביב המאה ה-20. ליצור את התפנית. מפה התפנית. מפה התפקיד, מפה ההיפוך, ככה אני חושב. זאת הסיבה. למשוך את הקורא, להבין את זה. כל דבר, כשאתה אומר, רק כשהוא הגיע למשקל 124 קילו, זה עכשיו מקפיץ לך את השאלה, רגע, מה מיוחד במשקל 124 קילו? אם אומרים, כשהוא יום אחד הוא היה 124 קילו, ואז אתה אומר, זה סיפור, רק כשהוא הגיע ל-124 קילו, אתה אומר, רגע, למה, למה דווקא 124 קילו? יפה, תתרכזו טוב טוב. זאת אומרת, שכשאמרו רק כשהוא הגיע למשקל 124 קילו, בעצם הפכו את האפשרי למחויב. אמרו לך, התפיסה הרגילה אומרת, אפשרי שהוא יהיה 124 קילו, אפשרי שהוא יהיה 130, אפשרי שיהיה 110, ושהוא עדיין יעשה את הדיאטה. אבל אמרו לך, לא, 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 לא. זה לא אפשרי 124 קילו, זה מחויב. רק כשהוא הגיע ל-124 קילו, הוא עשה את השינוי. אז אומרים, כאילו לוקחים דבר שהוא נראה לך כאפשרי, והופכים אותו למחויב. מה חייב את השינוי? ואז אתה ממילא שואל, למה דווקא 124 קילו? זאת אומרת, אם אומרים לך שהוא הגיע ל-124 קילו, אתה אומר, טוב, נו, סיפור. זה תיאור עובדתי. זה לא באמת משנה, אבל אומרים לך, לא, אתה יודע, אבל רק כשהוא הגיע ל-124 קילו קרה משהו. מה זה שם מקפיץ לך? למה דווקא 124 קילו? כי הם הפכו את האפשרי למחויב. זאת אומרת שהכתב בעצם ניסה להקצין כדי להורג בך את העניין. בפרט שזה באמת לא קשור ל-124 קילו בכלל. אתה ראית את המהלך? איך לקחו מחויב, הפכו אפשרי, הפכו למחויב, ואז אוטומטית זה נראה לך מוזר שהפכו את האפשרי למחויב, ואז אתה שואל למה חייבו אותו? אוקיי. אבל רק כשהגיע למשקל 124 קילו, הבין... ומה אתה לשקר? כאילו אשכרה, מלביש לך שקר... הוא מקצין כדי ליצור לך את השאלה. הבין שמשהו... תראו משהו נחמד. קודם כל, הבין. מה? מה? את ממהרת? לא, אין מסתכל. את רוצה לסיים? תקריא את הכתבה לבד. תקריא את הכתבה לבד. באמת אחרי שהוא ירד במשקל, את גם צריכה לרדת? זה גם פעם. בשביל מה את לחוצה לדעת איך הוא ירד במשקל? נו? תראה. אני אשתדל להעיד את הקצב עוד יותר. אבל אם תביא לי את זה, איך כאילו לנתח משפטים? המטרה היא פה... איך שמישהו בא ומדבר איתך... את רוצה לשאול שאלות אחרות? לא. אתה יכול להגיד שכן, זה לא משנה, צריך לחכות בכל מקרה.
המטרה כרגע זה לנתח את הטקסט, אנחנו לא מעניין בשום מקום. מעניין, זה דבר עלייך. לא ממהרים לשום מקום, המטרה היא שכשאת קוראת טקסט, או שאת שומעת מישהו שמדבר איתך, שכל מילה שהוא אומרת, שכל מילה שהוא אומר, את יודעים מה זה אומר, מה זה זה, זאת מטרת הלימוד עכשיו. מטרת הלימוד, שכשאתה מדבר עם מישהו, שאתה קורא, רגע, מה זה המילה הזאת? אה, מה המילה הזאת? אה, למה הוא עושה? לא ככה, שאני זוג שבא אליך, או בן זוג, או בת זוג, בא אליך, אומר לך על זה משהו, ואז אתה אומר, אני אגיש את זה... למה היא נשמע בין המילה הזאת לבין המילה הזאת? למה היא עשתה שתי צעדים קדימה יותר מדי מהר שירים, שהיא דיבה בתי, אה, משה, או עד, אה, אימא, שתי צעדים קדימה, זה מה זה מעניין? אני תפסתי, אני חבק לך על הזמן, טוב, חברים, בואו נמשיך, אתם רוצים שנעשה הפסקה? או שלמי שיש שתי טלפונים. אתה רוצה שנעשה הפסקה? אתה רוצה שנעשה הפסקה? אני גם לא רוצה לעשות הפסקה. מה אתה אומר שלמי שיש שתי טלפונים? זה דרך אגב שיעור. מה נסגר איתך? זה שיעור דרך אגב בהבנת הנקרא. מי שלא השתתף בשיעורים בהבנת הנקרא בכיתה א', עכשיו בכיתה זה... זה גבוה הייתי בזה? סבלו אותך בצפח הדרך. הלאה, הלאה. רק כשהגיע למשקל ב-24 קילו הבין, מה זה המילה הבין? הבין זה יותר חזק ממשקל. מה היא מייצגת אבל הבין? סוג של הערה כזאת. תכנית. אבל תסתכלו משהו יפה. שמשהו בגישה חייב להשתנות. משהו זה מורכב. לא, אבל יכלו להגיד שהגישה חייבת להשתנות. זה הנה, אז נותן אותה תשובה. לא, זה חלק בגישה. ודרך זה, הוא קיבל הגישה. אבל תסתכלו משהו יפה. אפשרות דווקא. תסתכלו שני הפכים. משהו בגישה חייב להשתנות. זה ארבע מילים. הארבע מילים האלה מעבירות מסר סותר. נכון? למה מסר סותר? זה מחויב. משהו זה אפשרי. נכון. משהו זה כל משהו. לא, עוד פעם, עוד פעם, עוד פעם. עוד פעם, שהם ימצאו. הבין שמשהו בגישה חייב להשתנות. מה זה אומר? אני אומר לכם שיש פה שני מסרים, התחושה שהבן אדם קורא את הטקסט, יש בה שני מסרים סימנו דנים. יש פה מסר רחוכי, מסר נכון. חזק. תהיה רחוכי, תהיה חזק. קודם כל, איך יכלו לסגנן את זה? יש לנו ארבע מילים, בואו נבדוק את המילים האלה. משהו בגישה חייב לשנות, יש פה ארבע מילים, נכון? שאפשר לשנות גישה. רגע, חכי, חכי. בואו נרשום לי, משהו... בגישה חייב להשתנות. עכשיו בוא נחשוב בהיגיון. יש פה ארבע מילים. איזה מילה אפשר להוריד? חייב. משהו בגישה. לא, לא, את המילה חייב אי אפשר, אפשר להחליף אותה, אי אפשר להוריד אותה. בגישה. רגע, אני רוצה להסביר לו. מה כאילו אפשר להוריד? אפשר רגע ריכוז. תתרכז. יש איזה מילה אפשר להחליף אותה למילה אחרת, ויש איזה מילה אפשר להעיף אותה בכלל במשפט, ועדיין המשפט יישאר עם אותה משפט. אז אתה משהו יכול להעיף בגישה. המילה משהו אפשר להעיף אותה בכלל, ולהגיד, הגישה חייבת להשתנות, וגם המילה בגישה אפשר להעיף אותה, אפשר להגיד משהו חייב להשתנות. אבל אתה יכול להשתנות. למרות שגישה יש לה משפט יותר חזקה. אה? מאשר למשהו. רגע. רגע. זה דרך. טוב, כל אחד שספר לי כמה הוא חכם, אחר כך נתקדם. כמה אתה חכם? 100%. 100%, יפה. כמה אתה חכם? 100% אני. אני שמח. עכשיו אפשר להמשיך. רגע, אבל 600%. אפשר בבקשה להמשיך. תסתכלו עוד פעם. אני לא שאלתי על המילה משהו או על המילה גישה. שאלתי קודם כל ברמת הניתוח של הטקסט. איזה מילה לא מחויבת להיות במשפט הזה, אפשר להעיף אותה. משהו. המילה משהו אפשר להעיף אותה ולעשות הגישה חייבת להשתנות. המילה גישה גם אפשר להעיף אותה, משהו חייב להשתנות. משהו וגישה, אפשר להעיף את שתיהם? לא. גם אפשר, גם את המשהו, גם בגישה. אי אפשר, אי אפשר, הבין חייב להשתנות. מה חייב להשתנות? מי חייב להשתנות? להשתנות. שינוי יכול להיות... אי אפשר להגיד, כשהגיע למשקל 124 קילו, הבין חייב להשתנות. לא, שחייב שינוי. אני מבין שגישה זה משהו חיצוני, וחיוב חייב להשתנות זה משהו פנימי יותר. להבין חייב להשתנות, זה פנימי, וגישה זה כמו... לא, אבל בשפה העברית אתה צריך להגיד, הבין שהוא חייב להשתנות, שמה... צריך להגיד מילה, אי אפשר להגיד... כאילו, המשפט לא תקין בעברית. לא,
הבין חייב להשתנות. יש נקרא נושא נשוא מושא. להגיד הבין חייב להשתנות, אבל מה חייב להשתנות? אתה צריך להגיד מה, מה הנושא, מי החייב, מי זה שחייב להשתנות? לא, חייבים להגיד משהו. אז זו הגישה, או... אבל זה כלום. איזה מילה חייבת להישאר פה? איזה מילה הכי מחויבת בה? משהו בגישה חייב להשתנות, איזה מילה הכי מחויבת? להשתנות. אפל, להשתנות חייב. עכשיו, המילה להשתנות חייב אותה. בלי המילה להשתנות אין משמעות למשפט. משהו בגישה. נכון, המילה להשתנות מחויבת להישאר במשפט. עכשיו, המילה חייב היא בעצם מתארת את העוצמה של השינוי. לא של השינוי, לא, של המשפט כולו. המילה חייב מתארת את העוצמה של המשפט כולו, נכון? כן, זה עוטף את הכולו, כן. לא משנה מה אמרת במשפט, חייב הקצין אותו. זאת אומרת שגם המילה חייב היא לא מחויבת, אבל אם לא היו שמים את המילה חייב, היו צריכים לשים מילה אחרת. כמו צריך. כמו צריכים, צריך, כדאי, יכול, מומלץ. מוכרח. אפשרי, אפשרי להשתנות. אז איך זה נקרא, המילה הזאתי? ה-X הזה. החייב? חייב. החייב זה סוג של מילת קישור, אבל שהיא חייבת להופיע שם. היא אומרת תואר בפועל. מה שזה לא יהיה. אין לי מושג. איפה את רואה בפועל? להשתנות זה פועל, אוקיי. בכל מקרה, המילה חייב מחויבת להופיע פה, תראו, המילה להשתנות חייבת להופיע בכל מקרה. עכשיו, המילה חייב, גם היא חייבת להופיע, אבל אפשר במקומה לשים מילה אחרת. צריך, יכול, כדאי, אפשר. ולגבי המילים, משהו בגישה, אפשר את כל אחת מהם להעיף. עכשיו בואו ננסה לחשוב כל אחת מה... אבל את שתיים ביחד אי אפשר להעיף. עכשיו בואו ננסה לחשוב מה כל מילה תורמת למשפט. אז המילה להשתנות תורמת למשפט את חוויית השינוי, נכון? המילה חייב בעצם יוצרת את העוצמה של המשפט, נכון? המילה גישה אומרת מה אמור להשתנות, והמילה משהו, את מה היא מתארת? משהו של הגישה. משהו של הגישה. צמצום. רגע, חכו. משהו בגישה. יש משהו חייב להשתנות, ויש משהו בגישה חייב להשתנות. עכשיו, כתוב משהו בגישה, זאת אומרת שהמילה משהו מדברת על הגישה. נכון. משהו בגישה חייב להשתנות. וחלק בגישה. יצירת מתח, להרבה לזה. רגע, רגע, רגע. המילה, אם היה כתוב משהו חייב להשתנות, חייבים לעשות הפגנה, חייבים לעבור במדינה, לא יודע מה. לא. משהו בגישה חייב להשתנות. אבל רגע, אבל למילה משהו, מה היא עושה? ולכן זה דבר ניפוחו. כי כשאמרו חייב להשתנות, אז זה מחדד לך, מקצין לך. זה יוצר לך תחושה של חייב. משהו, תראה משהו, מספיק שתשנה משהו, משהו בגישה. אז מה זה יותר? תראו, ההיגיון אומר שעוד צריכים לכתוב את המשפט, כשהגיע למשקל 124 קילו, הבין שמשהו בגישה יכול להשתנות, או שאפשר לשנות משהו בגישה. איזה יותר מרוכך. אפשר לשנות משהו בגישה. יכול לשנות משהו בגישה. כי המילה משהו, היא נועדה להוריד לך את הלחץ. אתה לא צריך, אתה לא חייב לשנות את הגישה, אתה חייב לשנות משהו בגישה. אבל זאת אומרת, המילה משהו בגישה היא כאילו... מורידה לך את הלחץ, אבל המילה חייב היא מעלה לך את הלחץ. ויש פה שני מסרים סותרים באותו ניסוח. אוקיי? מה זה עושה המסרים סותרים? בחוויה, את החוויה של הקריאה זה משנה לך. אתה מרגישה רוגע לחץ. כשאתה קורא את הטקסט, נגיד מה זה נותן לקורא? נגיד, אם היה כתוב, הבין שהגישה חייבת להשתנות. מי שמנסה לרדת במשקל וקורא את הכתבה הזאת, אומר, אוי ואבוי. היא לא משהו בגישה, אבל חייב לשנות. כמו שאני אומר לך, יש רק דבר אחד קטן אתה צריך לעשות. להגיד את האמת. לעצמך. אבל אתה חייב לעשות אותו, ואם לא תעשה אותו, זה לא יעבוד לך.
אבל זה רק אחד קטן, לא משנה מה אתה עושה, רק תבין, תבין. אתה מזכיר לי שלפני שבן אדם רוצה להגיד למישהו איזה משהו רע, אז הוא נותן לו איזה פרומו של משהו טוב, ואז הוא אומר משהו רע, כאילו... מרקב. ריכוך והקשחה. הלאה, הייתי על סף התקף לב, ופגעתי בזוגיות עם אשתי, הוא אומר. מה גרם לו להצליח? הלאה, המשפט הזה. הייתי על סף התקף לב. קבע. זה תיאור עובדתי. ופגעתי בזוגיות עם אשתי, זה גם תיאור עובדתי. עכשיו תסתכלו, תסתכלו עכשיו שיש פה שני חלקים במשפט. למרות שאני רוצה אפשר להגיד משהו? דלת. אפשר להגיד משהו? תסתכלו רגע. כן, מה אתה רוצה להגיד? לא, לגבי המשפט כפי שאתה ממשיך. הייתי על סף התקף לב ופגעתי בזוגית, הפגעתי זה קצת שיפוטי. זה לא... אפשר גם שם לדבר. נכון. תסתכלו, הוא אומר משהו נכון. הוא אומר, הייתי על סף התקף לב זה עובדה, אבל פגעתי זה לא עובדה. הוא יכול להגיד, הזוגיות עם אשתי נפגעה, או היו לי בעיות בזוגיות עם אשתי. נגיד, פגעתי, כי מי אמר שאתה פגעת, אולי היא פגעה בזוגיות שהיא לא רצתה אותך. נכון. אבל למה זוגיות שלה, לא יודע. כן, גם את זה... לא, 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 מבחינת הסיפור, מבחינת הסיפור, זה הסיפור, הייתי על סף התקף לב, זה הסיפור. לסיפור של עובדה. מה זה טוב? אתה אומר איך הוא ידע? יכול להיות, כי לקחו אותו לבית חולים. אתה אומר איך הוא ידע, בסדר, הבנו. לא, מושך את זה ל... הוא בא להגיד, מי אמר לך שמדת לקבל התקף לב? לא, אבל אתה מקבל את זה כמו שהוא אומר, אתה לא יכול פה עכשיו לבדוק אותו. לא, אבל אולי הוא... אני לא מסכים איתכם, לא מסכים איתכם, הנה. ידידי המלומד, אני מסביר לך, שאומרים הייתי על סף התקף לב, אני כבר קראתי עכשיו, הכוונה היא מבחינה סטטיסטית הייתי על סף התקף לב. למה? כי סטטיסטית, מי שה-BMI שלו עומד על 34 ויש לו כולסטרול גבוה וסוכר וזה וזה וזה, הוא עומד לקבל התקף לב. ראו שהלב שלו מתחיל לעשות טוק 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 טוק, הוא עומד לקבל התקף לב. אני אקרא עמד על סף התקף לב. זה הפירוש, עמד על סף התקף לב. אבל הוא דייק, הוא אמר נכון, כי איך אתה יודע שהיית על סף התקף לב? איפה דור? אולי לא היית מקבל התקף לב אף פעם. זה גם נכון, הוא דייק, הוא אומר, יש, קיבלתי התקף לב, זה עובדה. הייתי על סף התקף לב, מי אמר לך? זה לא קרה, זה לא עובדה שאתה רואה. אתה יכול להגיד איזה סף. רגע, רגע, בסדר, אבל זה שונה, אבל זה שונה, יש. אחד להוסיף הרגשתי, וכבר יותר פחדתי. הייתי בסטטיסטיקה של התקפי הלב. אני ממשיך בבקשה בסיפור. יש, קיבלתי התקף לב. זה תיאור של עובדה שקרתה. קיבלתי התקף לב או לא קיבלתי התקף לב? יש, הייתי על סף התקף לב. על סף התקף לב זה לא תיאור של עובדה שקרתה, זה תיאור של מצב שהסתברותית יכל לקרות. זה לא אותו דבר. זהו דייק נכון. אבל, ופגעתי בזוגיות עם אשתי, שהוא גם דייק, פגעתי, זה פירוש. כאילו, מה זה פגעתי בזוגיות עם אשתי? יכול להגיד, הזוגיות עם אשתי היו בעיות או משהו כזה. כי זה אובייקטיבי, להגיד פגעתי זה כבר פירוש. לא, סבבה, גם אם נפרדו, אבל למה הוא אומר פגעתי? מי אמר שאתה פגעת? יכול להיות שהוא פגע בה, יכול להיות שהוא נגיד הוא... אני מקילל אותו. יכול להיות. יכול להיות, אבל כשאנחנו קוראים את הטקסט הזה, אתה צודק, הוא אומר, הוא לא באמת פגע בה. אבל כשאנחנו קוראים את הטקסט הזה, מי שקורא אותו מבין שהמשקל שלו יצר את הבעיות בזוגיות עם אשתו. ואז אתה אומר, רגע, אז למה אתה אומר שאתה פגעת? אולי היא פגעה. כאילו, למה אתה לא... אתה מבין? אתה אומר, אולי הוא פגע בו באמת, אבל מי שקורא את הטקסט מבין שכמו שהייתי על סף התקף לב בגלל המשקל, ככה הזוגיות עם אשתי נפגעה בגלל המשקל. כן, כאילו שלא הייתה משיכה וכאלה עובדה פגעת. בדיוק. אז למה אתה אומר פגעתי? אבל פה חידדתי עוד דבר. אבל חידדתי פה, אני מבקש שמי שרוצה לדבר, שעשה ככה. ממש כמו כיתה א'. אבל זה יפה, זה יפה, יש התלהבות, יש גם רצון. זה מאוד יפה ומאוד עצוב, עכשיו בוא נמשיך. עכשיו אני אשאל אתכם שאלה. עכשיו אני אשאל אתכם שאלה. ופגעתי בזוגיות עם אשתי. בואו ניקח את המילים האלה. קודם כל הבנו שפגעתי זה קצת, אני מילה פגעתי בעתיד. פגעתי, פגעתי באהבה. רגע, אני רוצה לשאול שאלה. כן, אבל גם אמר הייתי. אני עכשיו רוצה לשאול אתכם חידה, חידת היגיון. פגעתי בזוגיות עם אשתי,
אוקיי, פגעתי בזוגיות עם אשתי, חסרה פה המילה שלי, פגעתי בזוגיות שלי עם אשתי. לא כל בשפה העברית, חסרה פה מילה. לא שואה צריך להוסיף את זה, אבל כאילו יש מילה שקופה כזאת. כן, כן. פגעתי בזוגיות שלי עם אשתי, עכשיו תסתכלו. כשמישהו, אם עכשיו הייתם שומעים בן אדם ברחוב שאומר, פגעתי בזוגיות עם אשתי, מה הייתם מפרשים את זה, ולמה פה הפירוש נשמע שונה? פגעתי בזוגיות עם אשתי. כן, אשתי, השותף שלו. לא, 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 בוא נגיד שהוא אומר, בוא נגיד שהוא אומר, בוא נגיד שהוא היה אומר, נגיד שעכשיו בא השכן, דופק בדלת, תקשיב, פגעתי בזוגיות שלי עם אשתי. מה אתה מבין שקרה? שהוא פגע פיזית. אולי. יפה. אה? הוא אשם. יפה. אבל למה כאן כשקראנו את הטקסט, אוקיי, וכאן כשכתוב ופגעתי בזוגיות שלי עם אשתי. אבל יש רק דמה, כל מה שקראת עד עכשיו. רגע, סבלנות, קודם כל נסביר את השאלה. זה ממש, ממש ילדים, ממש פה, כמו, ממש בבית ספר, אני יודע את התשובה. רגע, אנחנו צריכים לנתח, שיהיה מסודר, מתועד. תפסיק לשאול שאלות, תרצה. תודה על הייעוץ. בבקשה. בסדר. לא, באמת. אני רושם בפנקס, אני אקח את ההמלצות. אבל צריך לעבוד מסודר, אני לא נגד, אבל עדיין צריך מסודר. אז אם אתה שואל, אז... אני מצפה ש... לא, אני מצפה שכשאני שואל שקודם כל אסיים את השאלה. בפה שמסיים את השאלה, לא. אני מצפה שכשאני שואל שאלה, קודם כל שאני אסיים להסביר אותה, ואחר כך מישהו ירצה לענות, ואז אני אגיד, אתה, לא כולם מזנקים בבת אחת על הטרף. עוד לא סיימתי את השאלה, הוא פופן לי מחשבה. טוב, תסתכלו. בן אדם שאומר, פגעתי בזוגיות שלי עם אשתי, יש לזה פירוש אחד. אבל פה שכתוב פגעתי בזוגיות עם אשתי, כשאתה קורא את הטקסט הזה, אתה לא מבין שהוא עשה לה משהו רע, נכון? נכון. למה? מי רוצה לענות? מי רוצה? אתה רוצה לענות? תענה אתה, כן. זה לא היה משהו שהוא כאילו... אתה הבנת מה השאלה בכלל? מה שאלתי? שאלת מה ההבדל בין זה שיבוא השכן, להגיד פגעתי בזוגיות עם אשתי, לבין זה ש... איך אנחנו מתייחסים פה בהקשר הזה, ופגעתי בזוגיות עם אשתי? לא הסברת את השאלה, נכון. אוקיי, אז... אתה רוצה להסביר לו את השאלה? לא את התשובה, תסביר לו את השאלה, בבקשה. מה שאני הבנתי, שאם מישהו אחר היה בא ואומר, פגעתי בזוגיות עם אשתי, אתה מבין את זה בתור כאילו פגעתי. הוא אלימה. עשיתי, או לא אלימה, עשיתי משהו פיזי שפגעת. כן. ושפה הוא אומר, ופגעתי, כאילו אתה הייתי על סף התקף לב. מה שאלתי בסך הכל? מה כתוב פה? מה כתוב פה? ופגעתי בזוגיות עם אשתי, וכשבן אדם קורא את הטקסט, הוא לא מבין שאולי הוא בגד בה, אולי זה. למה אתה לא מבין את זה? למה אם השכן היה מספר, פגעתי בזוגיות עם אשתי, היית אומר, הוא כנראה עשה לה משהו רע, ושפה כתוב, ופגעתי בזוגיות עם אשתי, אתה לא מפרש שהוא עשה לה משהו רע. יש כאן רצה, יש הקדמה. לא, אבל יש מאוד סיבה. אז מה אם יש רקע? אז מה אם יש רקע? אולי פגעתי בזוגיות עם אשתי כי בגדתי בה, אני יודע מה? לא, מה? מי יודע? הציטוט הזה כאילו? יש פה משהו אחר. לפי המשפט הזה? לפי, לא, לפי, לא. תראו, לפני המשפט הזה כתוב, הייתי אז... אבל האם הזה גם בעייתי. האם בעייתי, לא? מה? האם בעייתי פה. מה? פגעתי עם אשתי. לא, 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 זה בסדר, זה נגיד חסרה מילה. פגעתי בזוגיות שלי עם אשתי. שלי. נגיד שכתוב, פגעתי בזוגיות שלי עם אשתי. שלי דקול המשפט. לא, בסדר, אבל עדיין אתה לא מבין שהוא רצה לגרום לנזק או משהו. למה? נו? בגלל הו? בגלל הו. אז למה כתוב ו? איפה? לא בגלל הו. אין שכל לאנשים בראש. גם אם יודעים את התשובה, לא יודעים להסביר אותה, זה נקרא אין שכל. הלאה. רגע, זה היה תשובה? לא. אז מה אם כתוב ו? אז רגע, אני אסביר, עכשיו עשית לי... אז קודם כל אני תגיד בגלל הו. לא, אני הבנתי. מה? אני אגיד לך, אני אסביר לך. נו? כי זה מקשר בין ההקדמה לאחרי. איזה הקדמה? כשאתה בא, הוא אומר לי זה בשביל לשאול ממני את הצדר. לא, מה איזה הקדמה? תדבר העניין. נו. רגע. נו. הייתי על סף התקף לב ופגעתי בזוגיות עם אשתי. זה לא זה מנותק מזה.
זה מחובר לזה, ולכן אתה מרגיש את זה ככה. לא, אז בסדר, וגם, תוסיף וגם, לא קשור לזה. לא, לא קשור לזה וגם, החיבור הזה. אז מה? הוא עושה לך הקשר, אז הוא עושה את זה פסי, לא מסכים איתך. אותו ציטוט. לא מסכים איתכם. עכשיו בא השכן, אומר, הייתי על סף התקף לב ופגעתי בזוגיות עם אשתי, אתה מפרש את זה בצורה אחת. אתה לא... עכשיו בא שכן בדלת, שלום, טוק טוק. אז מה השאלה? רגע, רגע. אני יכול בבקשה להסביר את השאלה? כן. אני רוצה להסביר את השאלה. עכשיו שכן בא בדלת, אתה שומע צעקות וזה. מה קרה? אתה יודע, הייתי על סף התקף לב ופגעתי בזוגיות עם אשתי. מה אתה חושב? עמד לקבל התקף לב ושבר משהו. נכון? פה, הייתי לסף את כאב לב ופגעתי בזוגות עם אשתי, מפרש את זה אחרת. יש את הרקע. מה? אז מה עם הרקע? למה הרקע גורם לך לפרש אחרת את הפגעתי בזוגות עם אשתי? זה נכנס כאילו שהוא היה שמן מדי, אשתו לא רצתה אותו, ואז פגע בזוגיות. זה הפרשן שלך. זה הפרשן שלך. רגע, אחד אחד. מה אתה אומר? בגלל המשקל. מה בגלל המשקל? איך אתה מבין שזה בגלל המשקל? אולי זה לא בגלל המשקל? כי למה הוא היה? זה מגיע אחרי המשפט הראשון, שבו דיברו על המשקל. לא מסכים איתך. למה לא מסכים איתך? יש משהו יותר טוב מזה. רגע, תחשבו בהיגיון. אם היה כתוב, פגעתי בזוגיות עם אשתי והייתי על סף התקף לב, הייתה לזה משמעות אחת. אבל אם כתוב, הייתי על סף התקף לב ופגעתי בזוגיות עם אשתי, יש לזה משמעות אחרת. לא, לא בגלל המשקל שהוזכר לפני, זה גם קשור למשקל, אבל לא בגלל המשקל. בגלל הסדר. בגלל הסדר של לעשות ככה, עוד פעם, אם הוא היה אומר, הבין שמשהו בגישה חם להשתנות, פגעתי בזוגיות עם אשתי והייתי על סף התקף לב. זה היה, זה הייתה משמעות אחת, אבל שומר, הייתי על סף התקף לב ופגעתי בזוגיות עם אשתי. כאילו, יש סיבה. מה? הבנת? אפשר להסביר? תסביר, תנסה להסביר. אנסה להסביר. שמת לב? כן, יש פה מה שמת לב? רגע, שנייה. מה שמת לב? שני חלקים, יש פה שני חלקים. מה שמת לב? מה שמת לב? אל תגיד אפשר להסביר, תגיד אפשר לנסות להסביר. אפשר לנסות להסביר. תבין. מה זה? זה יותר אפשרי. אתה אומר, אפשר להסביר, יש לי את ההסבר, אני יכול להסביר לך אותו? אפשר לנסות להסביר, אולי זה לא להסביר. אוקיי. אפשר אותו. אפשר לנסות להסביר? כן. כן. הייתי על סף התקף לב ופגעתי בזוגיות עם אשתי. עכשיו, אם אתה לוקח את הייתי על סף התקף לב, שם אותו לפני, ופגעתי בזוגיות עם אשתי, שם אותו, סליחה, אחרי, ואת זה, ופגעתי, אם אתה אומר, פגעתי בזוגיות עם אשתי, והייתי על סף התקף לב, זה נשמע אחרת לגמרי. נכון. לגמרי אחרת. כאילו, המריבה זה לא קשור להתקף לב, לא קשור לדבר, וכאילו, אתה אולי גדירה למריבה, כי מה זה התקף לב. אבל פה זה נשמע שאולי פגעתי בזוגיות עם אשתי בגלל שכמעט הייתי על סף התקף לב. הייתי על סף התקף לב, ופגעתי בזוגיות עם אשתי, זה כאילו מקשר את זה להתקף לב. פגעתי בזוגיות עם אשתי, זה היה לפני, זה היה קשור אולי לשומה, אבל לא לסף התקף לב. עוד פעם, עוד פעם. יש פה משהו בסדר של המילים שהוא משנה את המשמעות עבור. נכון. תסתכלו, תסתכלו טוב טוב, תסתכלו. כן, מה אתה רוצה להגיד? שמזה אני מבין שיש סיבתיות לפגיעה הזאת, כביכול, הוא בא בתוך הבעיה מסוימת, בתהליך הראשוני שלו, ועקב ההבהרה הזאת, כביכול, הוא כמו מודה במשהו שהוא היה מודע אליו, ובכל זאת ביצע אותו, כביכול, הוא יודע שהוא שמן, וזה כן פגע. הוא לוקח השמה פה בדיעבד מראש. הוא חושב מראש... שהוא עושה בזה. שהוא עשה את הטעות, הוא היה מודע מראש שזה לא צריך להיות, אבל הוא יצר את המהלך, הוא לוקח השמה, והוא פגע באשתו בסרט הזה. מה אתה אומר? אני אומר, יש לך הסברים תותחיים. אז אני אומר, יש לך הסברים תותחיים. אבל אני שאלתי שאלה אחרת. אני שאלתי שאלה, בואו נשאל אתכם את השאלה עוד יותר מסודר. תסתכלו. יש פה משהו שהרקשת? כן. יש פה משהו שזה קטע, עכשיו שמתי לב לראות משהו קטן. כשהייתי על סף התקף לב, זה מאוד איזה סוג של רחמים. לא. חשבתי שאתה מדבר על הנושא הזה. תסתכלו. גם, אבל זה גם... תסתכלו, בבקשה.
1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9. תראו, הייתי על סף התקף לב ופגעתי בזוגיות עם אשתי. כמה מילים יש פה? 2. אני ספרתי, יש פה 9. אוקיי, תסתכלו בבקשה על המילים האלה, על הציטוט. הייתי על סף התקף לב ופגעתי בזוגיות עם אשתי. בואו נבדוק איזה מילים חסרות פה. אני רגע רוצה להעביר לכם מסר, תסתכלו. כשהבן אדם קורא את המשפט הזה, הוא בעצם משלים במוח שלו עוד מילים שלא כתובות פה. אוקיי? אז בואו ננסה למצוא איזה מילים לא כתובות פה, ולפי זה פתאום תראו איך המילה ופגעתי בזוגות עם אשתי מתפרשת לכיוון מסוים בגלל המילים החסרות במשפט. אוקיי, הייתי לסף את כאב לב ופגעתי בזוגות עם אשתי. איזה מילים חסרות פה? זוגיות שלי. אוקיי, אז אמרנו בואו נשדרג את זה ל... הייתי לסף את כאב לב ופגעתי בזוגיות שלי עם אשתי. מה עוד חסר פה? המשפט הזה, הייתי לסף את כאב לב ופגעתי בזוגות עם אשתי, בוא נפרק אותו. קודם כל, במקום ופגעתי וגם פגעתי, נכון? במקום הייתי על סף התקף לב ופגעתי, צריך להיות הייתי על סף התקף לב וגם פגעתי בזוגיות שלי עם אשתי. נכון? לא בדיוק אותו דבר. וגם... אנחנו יודעים שזה לא אותו דבר. קראת על זה מאמר לאחרונה, אבל בוא נסתכלו. חברים, בבקשה, אני כותב את המשפט הזה עוד פעם. לא, אני מגיש גם שזה לא אותו דבר. אני כותב את המשפט, תסתכלו. הייתי... על סף התקף לב וגם אני כאילו רוצה לעשות את המשפט הזה כמו שאומרים לפתוח סוגריים. בוא ניקח את המשפט ונפשט אותו כמה שיותר. לילד מפגר שלא מבין מילות חיבור, הוא צריך כל מילה תסביר לו. וגם פגעתי בזוגיות שלי עם אשתי. אוקיי, כולם הבינו את המשפט? כן. מה המשפט שכתוב לך מול העיניים? הייתי אסף את כאב לב וגם פגעתי בזוגיות שלי. יפה. אני עכשיו טוען שחסר פה עוד משהו. בוו הזאת, באזור של הוו, שמחברת את הייתי אסף את כאב לב, הוו, באזור של הוו, אני לא אומר אחרי הוו, אני אומר באזור של הוו, חסר עוד משהו. ואולי, ואני חושב... כמעט פגעתי. ואני מבין שגם פגעתי. לא, אני אקל עליכם את העבודה, חסר משהו לפני הרב. לא, חסר משפט. חסרות מילים. בוא, תקשיבו טוב טוב, שבן אדם קורא את הכתבה הזאת, שהוא קורא את השורה, תסתכלו טוב טוב. יאקי טורס ניסה כל דיאטה אפשרית, אבל רק כשהגיע למשקל 124 קילו, הבין שמשהו בגישה שלו חייב להשתנות. הייתי על סף התקף לב ופגעתי בזוגיות עם אשתי, הוא אומר. ובגלל המשקל פגעתי בזוגיות עם אשתי. תעצרי, אני אסביר את השאלה. כשהבן אדם קורא, כשהבן אדם שומע את המשפט הזה, המוח שלו מוסיף עוד משפט בוו. בוו, או יותר מדויק, כלומר, אם כבר מדברים על זה, הוא מוסיף את אותו, הוא מוסיף משהו באזור של הוו. לא, רגע, אני מסביר עוד פעם. יש מישהו נכנס בדלת. אתה יודע, הייתי על סף התקף לב ופגעתי בזוגיות שלי עם אשתי. זה אחד. אבל יש, שאתה שומע פה טקסט, ניסה כל דיאטה אפשרית, והגיע למספר 24 קילו, והבין שמשהו חייב להשתנות. הייתי על סף התקף לב ופגעתי בזוגיות שלי עם אשתי. עכשיו, כשאתה שומע את הטקסט הזה, המוח שלך מוסיף עוד משהו. עוד משהו באזור של הוו. עקב כך שמה? פגעתי בזוגיות עם אשתי? לא, וו זה וגם. אמרנו וו זה וגם פגעתי בזוגיות שלי עם אשתי. בעקבות אולי? מה בעקבות? בגלל המשקל. מה בגלל המשקל? בגלל ששקלתי 124 קילו. רגע, אז... פגעתי בזוגיות שלי עם אשתי. מה שאת אומרת זה... לא. מה שאת אומרת זה נכון. השאלה היא... תסתכלו טוב טוב, היא אמרה שאחרי הוו, אחרי הוו, זה בגלל ששקלתי 124 קילו, פגעתי בזוגיות שלי עם אשתי. אבל למה המוח שלך מכניס אחרי הוו את ובגלל ששקלתי 124 קילו שפגעתי בזוגיות שלי אשתי? הוא מכניס שם, למה המוח מפרש את זה ככה? יש עוד משהו שחסר, לא, יש עוד משהו, אני יודע זה הקשר, אבל יש עוד משהו שחסר. על הגישה שלו. לא, יש משהו שחסר לפני הוו.
את הוספת לי תוספת אחרי הוו, נכון? נכון. חסר משהו לפני הוו. לא, תסתכלו. לא, לא, אני אקצר לכם. תקשיבו. בעיקרון, המשפט אומר, הייתי על סף התקף לב, ופגעתי בזוגיות שלי עם אשתי. מה שחסר פה, זה שתי מילים, שצריך להוסיף אותם או לפני הייתי, או לפני, או אחרי ההתקף לב. תראו, בוא נקרא את המשפט הזה יותר ברור. יאקי ניסה כל דיאטה אפשרית, וכשהגיע למשקל 124 קילו, הבין שמשהו חייב להשתנות. עכשיו אני אוסיף את מה שהוא לא אמר. בגלל המשקל שלי, הייתי על סף התקף לב ופגעתי בזוגיות שלי עם אשתי. או, הייתי על סף התקף לב בגלל המשקל שלי, ומאותה סיבה פגעתי בזוגיות שלי עם אשתי. זאת אומרת, נפגעה הזוגיות שלי. לא משנה, למה אתה נתפס את זה עכשיו? אני מוסיף מילה אחרת, בגלל המשקל, מה שחסר פה במשפט הזה שהמוח משלים, ברור שחסר אינפורמציה. לא, כאילו, לא... המוח שלך, כשאתה קורא את המשפט, מוסיף פה את... אני תדעו לכם, אני מתייאש, אני אומר, אפילו שוב בהבנת הנקרא, זה כבר נהיה מסובך. אפילו לקרוא כתבה בוויינט, אנשים מסתבכים. אבל אתה צריך להגיד... מה מוסיף? מוסיף אינפורמציה. הוא חושב שאתה מוסיף אינפורמציה, מה, אני לא יודע שאתה מוסיף אינפורמציה? כן, אבל אתה אומר את מה שאתה אומר, על סמך אתה מתייחס שלך, המוח שלי יוסיף את זה. המוח שלי לא מוסיף כלום. המוח שלי קורא מה שאתה מוסיף. בתת מודע שלך זה הוסיף. אז אתה מוסיף. בתת מודע שלך זה הוסיף. בחוסר ידיעה? כן. באינסטינקט שלך הוספת בלי ששמת לב שהוספת. אתה מבין את זה. זה כאילו... זה בגלל שהוא היה שמן. נכון. רגע, אבל מה שאני בא להגיד... מה שאני בא להגיד, חברים, זה עובד ככה. הייתי על סף התקף לב, ברור שזה רק בגלל המשקל. ולכן, ופגעתי בזוגיות עם אשתי, אתה אומר, זה גם בגלל המשקל. זאת אומרת, הייתי על סף התקף לב, למה? בגלל המשקל, נכון? אז ופגעתי בזוגיות שלי עם אשתי, זה גם בגלל המשקל. אבל אם נגיד זה היה כתוב הפוך, אולי פגעתי בזוגות שלי עם אשתי מסיבה אחרת, אבל בגלל שהכניסו, הייתי על סף התקף לב, והמוח מבין שזה בגלל המשקל, כאילו הוא בא להגיד, הייתי כל כך שמן, שכבר הייתי על סף התקף לב, בגלל המשקל. המוח שלך, כשהוא קורא ופגעתי, הוא בעצם מוסיף שם, ומאותה סיבה פגעתי. אבל למה הם משמיקים? חדרים אחד אחד. קודם כל, רגע, קודם כל אין פה מניפולציה, זה אמרו לך את הדברים כפי מה שהם, אמרו לך, הייתי סף את כבב, אם הם לא שיקרו, אין פה מניפולציה, אני רק הסברתי איך המוח עובד, המוח מדמה דבר לדבר, הוא אומר, רגע, הייתי לסף את כף לב בגלל המשקל, נכון? אז גם פגעתי בזוגיות עם אישי, זה גם בגלל המשקל. ככה המוח עובד. אפשר גם להגישה, לדעתי המוח גם מכניס משהו שקשור לגישה, כי למה שמשקל יגרום לזה ש... עוד פעם, במשפט הזה המוח מוסיף גם מקשר את זה לגישה, לזה שהגישה צריכה להשתנות, כי... למה סתם ככה שמשקל יפגע בזוגיות שלו עם משקל? אתה באמת לא יודע? לא. אוקיי, אנחנו נסביר לך בהפסקה. כן, יש כאלה שחשבו עליהם, שהיא זרקה בגלל שהשמן, אני חשבתי שהיה בדיקה. כל אחד עושה את השעון. היו תוכפים דיכאון, לא אומרים, בן אדם בין 20 ו-124 קילו, מידה 58, אתה אומר, היא זרקה אותו בגלל המשקל. מה, איך להבין? הוא בכלל לא בגלל המשקל, בכלל בגלל שהוא בדיכאון מהמשקל. אם היא סובלת את המשקל, היא גם תסבול את הדיכאון. הדיכאון זה בעיה שלא רואים. אתה לא רואה את אשתו, יכול להיות שהיא אחת דמבה, כאילו. נכון. תגיד לי עכשיו, מה שאמרת עכשיו, למה זה לא נכון כלפי זה שדופק בדלת ונכנס ואתה צריך לחשוב משהו אחר? אנחנו נסביר. קודם כל בוא נסביר מה אמרתי לפני למה זה לא נכון. בוא נסביר מההתחלה. על זה. על זה, על זה, על זה. אחר כך על הדרך. אחר כך על הדרך. זה דבר אחר, וזה משהו. אחר כך על הדרך. בא בן אדם, אומר לך, אתה יודע, פגעתי בזוגיות עם אשתי. אתה אשר אומר, רגע, למה הוא פגע? אתה אומר, רגע, מה זה פגעתי בזוגיות עם אשתי? עשיתי משהו לא בסדר. זה נקרא, פגעתי בזוגיות עם אשתי. בא בן אדם בדלת, שלום, מה הבעיה שלך? בא אליי בן אדם, מתקשר בטלפון לקבל ייעוץ, מה אתה רוצה? פגעתי בזוגיות שלי עם אשתי.
אני מבין משהו אחד, לא מבין, אתה יודע, עליתי במשקל ובגלל זה נפגע הזאת. חסרה לי פה אינפורמציה בדלת, מאשר אינפורמציה בתוך המעטיבה. רגע, רגע, תיתן לי לסיים את ההסבר, שנייה. פגעתי בזוגיות שלי עם אשתי, אוקיי, יש לזה פירוש אחד, בשפה שלנו פירוש אחד. מה זה פגעתי? עשיתי אקט של פגיעה. הייתי על סף התקף לב, וואלה, היה על סף התקף לב. אבל פה במשפט, מה שקורה, המוח, מי שעשה פה את המניפולציה זה המוח. עכשיו, זה לא מניפולציה לא נכונה, זה גם לא בדיוק מניפולציה, אבל מי שעשה פה היקש, מי שעשה פה את היקש, את הדימוי, זה המוח. למה? כי המוח אומר, רגע, הייתי על סף התקף לב, למה? ברור שזה בגלל המשקל. אז ופגעתי בזוגות עם אשתי, הוא מניח, המוח מניח שזה כנראה גם בגלל, גם זה כנראה בגלל אותה סיבה שלה, שהוא בגללה הוא היה על סף התקף לב. לדעתי בגלל שזה כתוב בצורה אקטיבית ופגעתי ולא הזוגיות נפגעה, אז זה מקשר לגישה. לא, אבל כולנו הבנו אחרת ממך, כי כולנו הבנו שמה שפגע זה המשקל, ושהשואה באמת צריך לכתוב ונפגעה הזוגיות עם אשתי. אני אומר שהפגעתי זה בגלל שהשינוי גישה. שהגישה גרמה לזה גם שהזוגיות עם אשתו נפגעה. תסתכל, תסתכל, תראה, תראה, אחר כך. אני לא מסכים איתך, אתה יודע למה אני לא מסכים איתך? כי כשכתוב משהו בגישה חייב להשתנות, מי שקורא את הטקסט מבין שהכוונה משהו בגישה של הדיאטה, לא משהו בגישה הכללית לחיים. ברור שזה משהו בזה. למה? אבל הוא אומר, ניסה כל דיאטה, והבין שמשהו בגישה, בגישה איזה גישה? בגישה שקשורה לצורת האכילה, לא בגישה הכללית, חייב לעשות מדיטציה או ויפאסנה. אבל אני גם... בדברים כאלה, אה? חייב להפסיק לאכול בשר או משהו. למה זה שוב... מה? אני לא... למה זה שבן אדם במשקל מסוים הוא פוגע אקטיבית בזוגיות עם אשתו? כבר אשתו פוגעת בו אם היא לא רוצה. אני אסביר לך, אתה יודע למה אתה לא מבין? כי המון זמן לא הייתה לך זוגיות. בסדר, תהיה בזוגיות שבועיים ותבין מהר מאוד למה משקל 124 קילו פוגע בזוגיות. זה הכל, מה השאלה שלה? חוץ מזה, אם תקרא את הכתבה אחר כך, הוא כותב בפירוש... הוא כותב בפירוש, הוא אומר, לא נעים לראות הר אדם מול העיניים שלך כל הזמן. אשתו, לא עבד איך שהוא נראה, מה מסובך בזה כל כך? הוא רוצה לתת דליגיטימציה שאפשר להיות שנה, ככה הוא אומר. הוא אומר, נכון, נכון, נכון. לא צריך לדעות עצמית, אני אמשיך. טוב, הוא אומר, מה גרם לו להצליח? עכשיו, עכשיו... להעריך יותר מדי את... אתה בבקשה תסביר את מה שאני אמרתי על הייתי על סף התקף לב ובגדתי בזוגיות עם אשתי, מה אתה הבנת? מה אתה הבנת? הבנתי ש... מה, אני הסברתי לגבי איך המוח פירש את הסיבה של הפגעתי בזוגיות עם אשתי. פשוט, מה שקרה, לפי מה שהבנתי, מה שאמרת, שבגלל ההקדמה של המשקל, המוח במקום, הוא פשוט כאילו הכניס את זה בסמוי. הייתי על סף התקף לב, וזה את הסיבה כאילו, כאילו, זה די אובייס. שם זה יותר מחויב, שזה בגלל המשקל. בגלל המשקל, ואז... במעילה... עכשיו אני רוצה להסביר לכם... אני מסכים עם... עם למה? עם דיינו, שהפגעתי, זה הולך טוב ביחד עם החייב. פגעתי, זה הולך עם החייב לדעתי. החייב להשתנות, כי פגעתי, כאילו זה משהו, כאילו פגעתי, זה הרבה יותר... הזוגיות נפגעה, זה... למה אני לא מסכים איתך? כי החייב... אם זה היה בגלל הפגעתי, אז היה כתוב קודם פגעתי בזוגיות עם אשתי והייתי על סף התקף לב. נכון. החייב הוא בגלל התקף לב, לא בגלל הזוגיות עם אשתי. הזוגיות עם אשתו נפגע גם שהוא שקל 110 קילו, לא צריך לחכות ל-124. לא משנה, עדיין בפגעתי בזוגיות עם אשתי, לא בגלל... העוצמה של החייב היא בגלל ההתקף לב, היא לא בגלל נכון. הזוגיות. הזוגיות, ויש לזה גם עוד היגיון, קודם כל, קודם כל, קודם כל, הוא אמר קודם את ההתקף לב, נכון? זאת אומרת, יותר הציק לו שהוא הולך למות מאשר שהוא פוגע באשתו. אבל דבר נוסף, פגעתי בזוגיות עם אשתי, זה היה גם כשהוא שקל 110. הוא יכול למשוך את זה גם עד 150. אבל הייתי על סף התקף לב, זה כאילו הדדליין, תקשיב, אתה לא מפסיק לאכול, תארגן מצבה. זהו, חייב להפסיק לאכול. אני חייב להגיד לך. לא, זה קטע יפה, בן אדם אוכל כדי לא למות. הוא הפסיק לאכול כדי לא למות. טוב, עכשיו אני רוצה להסביר לכם עוד משהו. בעיקרון, מה קרה? אנחנו
קראנו ופגעתי בזה, אני רוצה להסביר מה עבר לי בראש שלי, אוקיי? אני מסביר מה עבר לי בראש שלי. אנחנו קראנו ופגעתי בזוגיות שלי עם אשתי, ואז אני ישר דיברנו ופגעתי, נפגעה הזוגיות שלי עם אשתי, ואז אמרתי, רגע, למה כשאנחנו קראנו את הטקסט, ישר הבנו שמדובר פה על המשקל, אולי באמת הוא פגע בפיזית, נגיד, וכאילו ניסיתי להבין, למה פירשתי את זה בצורה כזאת ולא בצורה אחרת? כאילו בעצם, אני אמרתי, רגע, כתוב ופגעתי בזוגיות שלי עם אשתי, אז למה המוח שלי פירש את זה ככה ולא אחרת? כן, הבנתי את השאלה. רגע, לא, אבל למה? כי אם הייתי קורא את זה בעמוד השני, בהקשר אחר, בן אדם אומר, פגעתי בזוגיות שלי עם אשתי, והקושיה יותר התחזקה. כי אם הייתי קורא ופגעתי בזוגיות שלי עם אשתי במדור אחר בזה, הייתי אומר, כנראה, פגע בה. משהו. אבל לא בגעת בה, או משהו כזה. אז אמרתי, רגע, למה כשקראתי את הטקסט הזה, אז שכתוב ופגעתי בזוגיות שלי עם אשתי, פירשתי אותו במובן של בגלל שהזוגיות נפגעה בגלל המשקל, אז אמרתי, רגע, איפה כתוב שזה בגלל המשקל? כאילו חסר, כאילו המוח שלי הוסיף, ובגלל המשקל פגעתי בזוגיות עם אשתי. אמרתי, רגע, ולמה המוח שלי הוסיף ובגלל המשקל? אמרתי, כי כתוב הייתי על סף התקף לב, הייתי על סף התקף לב זה רק בגלל המשקל. ואז בגלל שהמוח מוסיף, בגלל המשקל הייתי אסף התקף לב, לכן הוא מוסיף, ולכן הוא גם מניח שהפגעתי בזוגיות עם אשתי, זה גם בגלל התקף לב. משהו מה? בגלל המשקל. חלב. כן. טוב. עכשיו, מי רוצה להגיד משהו לפני ההפסקה על העניין הזה? מישהו רוצה להגיד משהו? לא,